סיפרו לנו שהייתה פגיעה בנמר והיו לא מעט חללים, אבל לא ידענו בדיוק מה קרה. וכשהם הגיעו, הגיע הסרסף ביחד עם חייל נוסף. בשעת לילה מאוחרת, היינו כבר לבד בבית, ומהר מאוד לתוך השיחה הוא הוציא לנו מחברת, מחברת שעדי השאיר, הפקיד בידיו, וביקש ממנו למסור אותה להורים שלו, לי ולנורית, אם חס וחלילה קורה לו משהו, והוא הביא לנו את המחברת. ככה בעצם נראית המחברת, זה רפליקה שלה, אבל מחברת פשוטה, חומה, שעל הכותרת שלה הוא כתב לקרוא לאחר מותי, עדי לאון, צבר, גבעתי, רובעית חוד, הוא הזדהה כחייל. המחברת הזו שזורים מכתבים שהוא השאיר לנו ההורים, לכל אחד מהחיות שלו, אחותו הגדולה התגייסה לא מזמן לצה"ל, חזרה לחטיבה, לחטיבה הסגולה. אורי, אחותו הקטנה, היום עולה לכיתה ו', למשפחה המורחבת, לחברים וצבא למדינה. גם אצלנו בבית אנחנו מנסים לראות באמת את ה... לא לחפש את האשמים, אני יכול לספר כסיפור קטן, כתבה טלוויזיונית שנעשתה על האירוע של הנמר. נורית הייתה אחת המרואיינות, ואנחנו רואים פתאום פרומו, אחד הערוצים הגדולים, שיוצא כאילו לנורית יש דברים, כאילו אמרה דברים נגד צה"ל, כאילו אנחנו מאשימים את צה"ל במה שקרה. מאוד מאוד כאב לנו, אני הגעתי עד המערכת בערב שזה פורסם ודרשתי מהם לשנות את הפרומו הזה, כי אין לנו, לא הייתה לנו, וגם עכשיו אנחנו לא מחפשים אשמים ואין לנו מילה רעה להגיד על צה"ל, אנחנו לא רוצים להגיד מילה רעה על צה"ל, וכמו שאיריס אמרה, אנחנו כולנו ביחד וזו הדרך שאנחנו בחרנו. להיפגש עם הדור הזה, עם הדור הצעיר, אנחנו נפגשים איתם בבתי ספר, אנחנו נפגשים איתם במכינות, אנחנו נפגשים איתם בצבא, אנחנו נפגשים גם עם אנשים מבוגרים, ואנחנו מספרים את הסיפור של עדי, יש להם דור מופלא, הם מגיעים גם אלינו הביתה, החברים שלו, שכמעט כל שבוע עדיין באים ונפגשים איתנו. ואם נחזור רגע לשביעי באוקטובר, ורגע נזכר דקה אחרי מה שחמאס עשו לרוח הישראלית, לחיילים האלה שלא היססו לעמוד וגם להקריב את עצמם לטובת הכלל, הערכים האלה של ערבות הדדית, של אין ימין ואין שמאל, וכולם בשביל כולם שמה, וגם האזרחים, אנחנו גם רואים את זה עד היום, ובטח קרוב לשביעי לאוקטובר, וזה פשוט מדהים, קראו להם דור הטיק טוק, אלה שלא יעשו בשביל אולי הכלל, יעשו בשביל עצמם. אנחנו הכרנו דור אחר, וזו הצוואה שלנו, ועם זה אנחנו עושים עד היום. הגיע אלינו כמה חודשים אחרי נפילת עדי, הגיע אלינו הביתה בחורה צעירה, בת 23, שמספרת לנו שבשישי לאוקטובר היא חזרה מטיול בדרום אמריקה, היא הייתה אמורה להתחיל לימודים בבית ספר לרפואה בתל אביב, אבל היא הייתה בסדיר, פרמדיקית בצבר, אז גייסו אותה במילואים. היא החיילת היחידה שנכנסה עם הגדוד לרצועה בפלישה הקרקעית, היא הייתה בנמר פינוי ביחד עם עוד 7 או 8 חיילים. היא קלטה את עדי וישבה אצלנו בבית, בחורות 23, מספרת לנו בקור רוח מדהים את השיקולים בטיפול ואת המהירות שהם היו חייבים לצאת מהשטח לכיוון זיקים, ומה היא עשתה, ושאלה אותנו איזה פרטים אנחנו רוצים לשמוע, אמרנו כמה אנחנו רוצים לשמוע הכל, והרגשנו כאילו יושב מולנו רופא עם ניסיון חיים של אולי 40 שנה, בחורה פשוט מדהימה, ואיך היא תפקדה תחת אש, כי הכל נעשה תחת אש, וזה פשוט היה מדהים. ונורית אשתי אמרה לך, תקשיבי, אם עדי היה פה, אתה היית קלה שלנו, כאילו, היא פשוט הייתה מדהימה. והסיפור השני שאני רוצה לספר, זה על עדי הגיע לאיכילוב,
ואנחנו הצלחנו לדבר עם האח שטיפל בו, שהיה אחרי, הוא הגיע מיד לחדר אלם וצוות שלם טיפל בו, והאח האחראי שטיפל בו, הצלחתי לדבר איתו טלפונית. הוא אמר לי, אמיר, תקשיב, עשינו כבר את כל סבב הטיפול והכירורג בכיר הכריז, זהו, אי אפשר יותר, אי אפשר להציל. ואני התעקשתי ואמרתי לו, לא, אנחנו נעשה סבב נוסף, אנחנו נציל אותו. ועשינו ושכנעתי אותו ועשינו סבב נוסף, וזה הרוח, זה הרוח של החבר'ה הצעירים האלה. והם לא הצליחו להציל אותו, ואמר לי, אמיר, אנחנו אחרי זה שעה שלמה ישבנו, היה מפויח, ואנחנו לא רצינו שיגיע לכם ככה. בשעה שלמה דאגנו לו, וזה האנשים, זה מה שדיברו על, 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 על הבריאות, על, על, על הצעירים, זה הרוח של האנשים, ושאנחנו הולכים ומספרים על עדי, אנחנו גם רוצים לומר להם שבסוף אפשר להיות גם אוהב מוזיקה ויוצר מוזיקה אלקטרונית, ואוהב לבלות במסיבות ולעשות שטויות, אבל אפשר גם להיות ציוני ולאהוב את הארץ הזו, ואם צריך לצאת למלחמה אז להתייצב ולצאת, הכל מסתדר ביחד. וזה מה שאנחנו מאמינים בו, וזה המורשת שאנחנו מנסים להעביר עליו.